טוב, אז בוקר טוב לכולם, כרגיל נשמח לפנים מאירות פה. אנחנו ברשותכם נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת אימא של אלי לדרמן, שלומד איתנו פה בקביעות. אני רגע אומר את השם. סימה בת מרדכי נתנאל ושושנה. אז נלמד עילוי נשמת סימה לדרמן, אמא של אלי. אור החיים הקדוש, פרשת תזריע פרשות, תזריע מצורע. אז בואו נתחיל. אישה כי תזריע וילדה זכר. אומר אור החיים, צריך לדעת למה הוא צריך לומר כי תזריע וילדה, ולא הספיק לומר אישה כי תלד זכר. לכאורה הדבר הכי פשוט בעולם זה שהתורה הייתה צריכה לומר אישה כי תלד זכר. להזכיר את התזריע זה דבר שהוא מצוין. אוקיי. להזכיר את המימד של התזריע הוא ממש משונה. אנחנו מבינים שאם אישה יולדת, כנראה היה שלב כזה של תזריע. מוזר. חז"ל בגלל זה הלכו לכל מיני דרשות ואמרו, אישה מזרה תחילה, יולדת זכר, איש מזרה תחילה, יולדת נקבה. לכן כל המפרשים שדנים בזה, לאור החיים רוצה ללכת למשהו אחר. ועוד יש לאלוה המילים בהעיר עוד. למה שינה הכתוב את לשונו? שהתחיל לדבר לשון עתיד, תזריע, וגמר אומר וילדה, ולא אמר ותלד, כמו שאמר גם כן בסמוך, ועם נקבה תלד. והגם שהרבה כתובים מדברים בסדר זה, עבר במקום עתיד, אף על פי כן דבר יגידו בשנות לשון. אומר אור החיים, גם הזמנים במשפט לא מסתדרים. אישה כי תזריע זה בעתיד, וילדה זה בעבר. למה לא, נורא חשוב להזכיר את התזריע? צריך לומר, אישה כי הזריע וילדה. למה תזריע עתיד ילדה עבר? מאיר האור החיים זה לא חד פעמי פה. יש עוד מקומות שבהם אנחנו רואים את הערבוב הזה של עתיד ועבר, אבל דבר יגידו בשנות לשון. כשיש לך סיטואציה כזאת, זו סיטואציה שהיא נועדה להגיד לך משהו. אז בואו נראה את את ההבנה של האור החיים, מה זה אומר. עכשיו תראו, דילגתי לכם, האור החיים מרחיב המון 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 על זה ש... כן, דברים שמופיעים בגמרות, על זה שהרגע הזה של התזריע, קרי הקשר, הרגע הזה של החיבור בין האיש והאישה, הוא רגע שמבחינת התודעה שלו, יש לו הכרעה מאוד מאוד גדולה על הילד הזה שייוולד. האם הייתה אהבה ביניהם באותו רגע? האם חשבו מחשבות טובות באותו רגע? מה הייתה התודעה באותו רגע? זה מה שמגדיר באופן מאוד מאוד דרמטי את טיבו של הילד. כתוצאה מאריכות דברים שהוא מדבר בדבר הזה, הוא מסכם ואומר את הדבר הבא. אם כן, עיקר הלידה שהיא המשכת הנפש לעובר, היא בשעת ההזרעה. וקודם לה מלפניה. כלומר, מתי הילד נולד? אנחנו נאמר שהוא נולד כשהוא יצא לאוויר העולם. זה מה שאנחנו נאמר. אבל המבט הפנימי יגיד שלא, לא. הוא נולד ברגע הזה שהאיש ואישה יצרו את הוולד הזה. בשעת ההזרעה. למה הוא נולד אז? כי כל התודעה, כל הקשר, כל מה שקורה, הכל מתחיל שם. כי אחר הוצאת הזרע כבר קדם כוח החושב, שממנו התאווה הזרע, והוא מאמר הכתוב, לפני כן המשפט הראשון, כלומר, כיוון שהרגע הזה של כי תזריע הוא
בכוח של התודעה, של המחשבה, של כל מה שקורה ביניהם. ומאמר הכתוב כי תזריע וילדה, מודיע הכתוב כי עיקר הלידה היא בשעת ההזרעה, שכאשר תזריע כבר ילדה. זה הרגע החשוב. והיה מה שהיה, עם נפש טהורה, אם לא. ואין תקווה להפך מה שכבר הוא. כלומר, דע לך שזה כזה דרמטי, שזה חותם את צורת הוולד הזה. עכשיו תראו, אנחנו יודעים, יש בחירה חופשית. כל ולד יכול לעשות תשובה, ויש לו בחירה חופשית, ויש לו את כל מה שיש לכל בן אדם, כמובן. אבל צורת היסוד של הנפש שלו, לאן שייך את הנשמה שלו וכל מה המהות הבסיסית שלו, זה מאוד מוכרע על ידי ההורים בשעת התזריע. ומעטה מה שהתעצם האדם בבחינת הלידה הוא בשעת ההזרעה. כי אז עיקר הלידה לבחינת הנפש הוא העיקרית באדם, והוויות הדבר והמצאתו, הגם שהוא נעלם, תיקרא לידה. אף שאותו חלק הוא לא גלוי בעולם, ואף אחד לא יודע, רק האיש והאישה, וגם הם לא יודעים שבאותו רגע נוצר ולד, זה הרגע המכריע. אגב, זה קשור למה שלמדנו, אני חושב, לפני שנתיים, שלמדנו פרשת שבוע, או 3 שנים אפילו, לא זוכר מתי למדנו, אבל שהרצון המאוד חזק של יעקב אבינו להיות הבכור, ולעכב את עשיו וכו', קשור לזה שכמו שחז"ל אומרים, שבשעת הקליטה, בשעת ההזרעה, מי שנקלט ראשון היה יעקב. כלומר, בעולם הסודי שם ברחם הוא הבכור. וכיוון שאומר פה האור החיים ששעת הקשר הזה, זה השעה המכריעה, אז באמת יש לו השתוקקות עצומה להיות הבכור. למה במציאות זה לא קרה? זה דיברנו אז במחזור. ומתוכיות דברינו אלה. עכשיו תראו דבר שהוא פלאי פלאות ממש, ויש בו צד רוחני של נחמה להרבה הורים, להרבה זוגות שהם חשוכי ילדים, או שלא הצליחו להביא לעולם ילדים כרצונם מבחינת כמות וכו'. תשמעו את הדבר המופלא הבא. ומתוכיות דברינו אלה תשכיל אומרו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, שהם... הרב, נקטעת על איזה חצי דקה, אני חושב. אז אני אחזור. אני חוזר. אני אומר שהמשפטים הבאים שנאמר, האור החיים הזה, יש בו בחינה של נחמה רוחנית מאוד עמוקה להרבה זוגות שהם חשוכי ילדים. שמתאמצים להביא ילד לעולם ולא מצליחים, כל התסכול הזה, או זוגות שהיו חשוכי ילדים במשך שנים והתחילו להביא ילדים בגיל מאוחר, וממילא נמנע מהם להביא ילדים כרצונם מבחינת הכמות, או כל אדם, כל זוג שהמימד הזה בו חסר בכמות או לא קיים בכלל, אומר אור החיים את הדבר המופלא הבא. ומתוכיות דברינו אל התשכיל אומרו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, שהם הנפשות שעשו בזיווגם. הגם שלא הייתה שרה יולדת, כל זיקה וזיקה היו מולידים נפשות. והגם שלא נבנה הגוף להם, לא מפני זה ייכחד האמת. זה פצצת אטום נפלה פה הרגע, לא יודע אם הרגשתם. אבל אני נסביר אותה. אנחנו רגילים שכתוב ואת הנפש אשר עשו בחרן, אנחנו רגילים למדרש רבה, פירוש רשי, שאומר אלו הגרים שגירו אברהם ושרה בחרן ועלו איתם לארץ וכו'. אבל אומר פה אור החיים, אם הסברנו שרגע הזיווג בין האיש והאישה, רגע הכי תזריע, הוא הרגע המכריע והוא כבר נקרא לידה, הוא בונה את הילד באמת. אז מה קורה עם כל רגעי הזיווג הללו שלא התממשו לכלל ילד?
אז זה לא יתממש לכלל ילד במובן הגלוי שלנו. במובן הגלוי שלנו, הנפש שנוצרה לא התלבשה כרגע בגוף. אז בחוויה הגלויה זה צער עמוק וגדול מאוד. אבל כל זיקה וזיקה היו מולידים נפשות. כל מפגש כזה צנוע בין אברהם ושרי הוליד נפש, ועוד נפש ועוד נפש, וכשהם עולים לארץ, הם עולים עם זה את הנפש אשר עשו בחרן, עם כל רגעי הקשר הצנועים שלהם, שהביאו נפשות סמויות לעולם, והכל עולה איתם יחד. וזה מבט שהוא באמת אנחנו לא רגילים אליו, הוא באמת אחר. הוא לא מנחם בצורה הגלויה, הוא מנחם בצורה הסמויה, בהבנה שכל מה שקורה במישהו אישה בסתר, זה הכל, יש לזה פירות ותוצאות בתוך העולם, גם שאיננו לא יכולות לראות. יש בשלב ב' של הדבר הזה, מה קורה אם יש עובר שנקלט, אבל אחר כך חלילה נפל, שזה מצב שהוא יותר מורגש לנו. אז יש בספר מרגליות הים, של הרב ראובן מרגליות, יש תיאור מרגש עד מאוד, איך הורים אחרי פטירתם מגיעים לשמיים ונאספים אליהם ילדים שקוראים להם אבא ואימא, והם לא מבינים מי הם, והם ילדים שנוצרו והיה ולד שלא בא לעולם, הוא חי וקיים במציאות הזאת. והוא נאסף אליהם ומגדלים אותו וכולי וכולי, יש שם תיאור מרגש עד מאוד. אז עכשיו זה שלב עוד יותר עמוק מזה. מה קורה אם אפילו לא נוצר ולד, משהו שהוא הרבה יותר סמוי. טוב, בינתיים שלום לכל המצטרפים ושלום לרב. התיאור של הרב מרגליות זה על הפירוש שלו על מסכת סנהדרין. איפה שם בדיוק אני לא זוכר בעל פה, אני גם לא יודע, כלומר זה רשום אצלי, אני לא יודע בדיוק את המקום. אם במקרה הרב יונתן לוי פה, הוא כאן, הוא בדרך כלל עומד איתנו כאן, כי הייתה לנו התכתבות על זה, כולל שליחת המקור, אז אם הרב יונתן לוי פה במקרה, אני אשמח שתעלה את המקור של זה. טוב, מישהו רוצה להוסיף על הדברים הבאמת אחרים שראינו עכשיו? שאלתי בצ'אט אם זה הנפשות של אברהם ושרה, זה קשור לעד שיכלו נשמות שבגוף. כלומר, אם נשמות כאלה עוזרות לקדם את הגאולה, או שרק מי שכבר בא לעולם. אני לא יודע. אני מניח שכן, אבל אני לא יודע. אני עוד מנסה להקל מה אורח חיים אמר, את כבר שואלת אותי על השלב הבא, אני לא יודע. מה הרב אומר? שמץ, דברים קבליים, לא יודע. מה שכן מצער לומר בכל זאת, זה שאת הנפשות האלה שעשו בחרן, אנחנו לא יודעים מה היה ההמשך שלהם. הרי עם ישראל המשיך מאברהם, דרך יצחק, דרך יעקב, דרך השבטים. לא רואים המשכיות לגרים האלה. כן, אני אגיד על זה משהו, שכשמחשבים בגמרא, הרי יש לנו 2000 שנות תוהו, 2000 שנות תורה ו2000 שנות משיח. ואנחנו לא קיבלנו תורה אחרי 2000 שנה. אחרי 2000 שנה זה רחוק מאוד מקבל התורה, זה ימי אברהם אבינו. והגמרא עושה חשבון איך זה מתחיל, איך זה 2000. הגמרא אומרת ש2000 שנות תורה מתחילות מאת הנפש אשר עשו בחרן. זאת אומרת, זה ככה מתחילה להופיע התורה בעולם. אז אני אומר כך, הגם שבמציאות, זה מאוד דומה למה שאומר פה אור החיים על אותם ילדים שלא באו לעולם, הגם שבמציאות אותם גרים אכן לא שרדו, ולמצרים אנחנו יורדים ב-70 נפש, משמע שזה היה כאילו כזה מפעל גאירות כושל כאילו, אבל שם מתחילה תורה. זה זורע את הזרעים של תורה בעולם, של השפעה על אומות העולם, של השפעה עתידנית על אומות העולם.
אז ככה, אני לא בטוח שזה רק מצייר. תוכל לקטור, תראו פה. תוכל לקטור פה, בבקשה. מה אומר הרב? כן. לא, כן, ודאי שהם עשו, זה עשו, זה עשה פעולה בעולם. שוב, בהקשר של מה שעדי נעמי שאלה, זה יכול להיות שזה עשה משהו רוחני בעולם, אבל זה באמת בנסתר, כן. זה קצת מזכיר נקודה שקשורה לחג הבא, אחרי ימי המועדים המיוחדים של ארץ ישראל, לשבועות, שיש את העניין הזה שהשם חיזר על האומות, לשאול מי רוצה לקבל תורה, ומה כתוב בה, וכל אומה דחתה. אומרים, ככה גם כן באופן קבלי אומרים, שהיחידים מכל אומה כן רצו לקבל תורה, האומה בכללותה לא רצתה, אבל היו בסתום כמה יחידים, ומצא חן ביניהם. אז בסופו של דבר הם השורשים לגרים שהתווספו לעם ישראל באמת, הגרי צדק, שיש לנו בכל הדורות. השורשים שלהם זה אלה שכן רצו לקבל תורה כששאלו את האומה שלהם. אז הדברים דומים לעניין הזה גם. בהחלט. טוב, תודה רבה. אנחנו ממשיכים. ונראה לתת טעם לשמיכת וביום השמיני אימה שלפניו, שבא לתת טעם לעקבת המילה עד יום השמיני. ולא ציווה למול ביומו כמו שמצינו במקנת כסף, אז זה כתב אחר אומרו ותמאה שבעת ימים וביום השמיני, לומר, לטעם זהו שעיכב המילה, והוא על דרך אומרם ז"ל, כדי שלא יהיו כל העולם שמחים ואבי ואמו עצובים. רבותינו ז"ל אמרו, וזה לשונם, למה התינוק נימול לשמונה, אז רגע, אני יוצא רגע. כלומר, בהתחלה מביא אור החיים את מה שמופיע בדברי חז"ל הידועים, של למה התינוק נימול ביום השמיני ולא ביום הראשון, מאיר אור החיים, מקנת כסף, כן, של עבד, של, כן, עבדים קטנים, נימולים ליום הראשון, אבל ילד לא נימול הראשון, ילד יהודי נימול ליום השמיני, למה? כדי שלא יהיו כל העולם שמחים ואבי ואמו עצובים, שהרי ותמאה כן, תמאה שבעה ימים, ורק ביום השמיני שב הקשר הגלוי בין הגבר לאישה, ולכן לא ליצור את הברית כשהגבר והאישה בריחוק. כמובן שהיום זה תמיד קורה שהגבר והאישה בריחוק, בגלל מה שכל התוספות מדרבנן על ענייני ההרחקות. ורבותינו ז"ל אמרו זה לשונם, למה התינוק נימול לשמונה, שקנה השם רחמים עליו עד שיהיה בו כוח. וכשם שרחמיו על האדם כך רחמיו על הבהמה, שנאמר הוא מיום השמיני ועלה ירצה, כן, לקורבן. וצריך לדעת מי גילה סוד זה, כי בשמונה ימים יהיה בו כוח לא פחות ולא יותר. ונראה כי כוח האמור בדבריהם הוא מה שאמר בזוהר, שהוא כדי שיעבור עליו שבת ותגיעהו נפש החיוניות הנשפט בעולם ביום השבת כידוע, ואז יהיה בן קיימה, והוא שאמרו ז"ל כוח החיוני. ותמצא שאמרו ז"ל שקודם שבא שבת היה העולם רופף ורועד, כיוון שבא שבת מתחזק ונח עד כאן, והוא מה שאמרו כדי שיהיה בו כוח. אז הנה מתנה לכל מי שמגיע לשלום זכר, מה שנקרא, ולא בדיוק יודע מה קורה פה ומה חוגגים, אז מסביר לנו האור החיים, שכתוב שהמילה היא ביום השמיני, כי הקדוש ברוך הוא ריחם על הילד, שיעשו לו את ברית המילה בשעה שיש לו כוח להתמודד עם זה, כוח לקבל את ברית המילה. שואל האור החיים, מאיפה חז"ל התחילו להבין ברפואה? מאיפה הם מבינים שביום השמיני יש לו כוח לקבל את המילה? מאיפה זה בא? מה הסממן? אז הוא אומר שלא מדובר על באמת מידע רפואי, אלא כל המציאות הפיזית הגשמית היא כולה תלושה. היא כולה, הביטוי פה היה עולם רועד,
עד שהוא מקבל את המהות הפנימית. המהות הפנימית קורית בשבת. ברגע שהברית היא רק ביום השמיני, בהכרח שתעבור שבת על הילד, וכשהוא זוכה, כשהגוף שלו פוגש להיות במציאות שיש בו שבת, של נשמה יתרה, של המימד הפנימי הזה, ממילא הוא נתחזק ונח. נח זה ביטוי של שבת. מציאות כזאת של מנוחה, של כוחות, של תעצומות, שמאפשרות את ברית המילה. וממילא זה אחד מהדברים המשמעותיים שקוראים בשלום זכר. זאת השבת שנתנה לו את קיומו הפנימי, שמאפשרת לו אחר כך את ההתחזקות הזאת. לפלאות, האור החיים. אפשר קצת להרחיב על הנפש החיונית הרב? כן, כלומר, יש לנו נפש שהיא בהמית, שהיא פשוטה, נפש הזן, נפש, כמו הקיום של הגוף. אבל כמו שכתוב על כל העולם, שלמה כתוב יום השישי, כי כל העולם כולו היה תלוי ועומד עד יום השישי ואב בסיוון, אם יקבלו ישראל את התורה מוטב, אם לאו שם תהיה קבורתם. כלומר, קיום פיזי, קיום גשמי, שאין לו נשמה, שאין לו מהות, הוא קיום תלוש, רופף, מאוד בר סיכון. אז התורה נותנת קיום לכל הבריאה. התורה אגב ניתנה בשבת, בהקשר של המשפט הבא שאני אומר. השבת היא נותנת את האולטרה קיום, את הנשמה יתרה, לקיום הפיזי של כל אחד מאיתם. וממילא ילד שהגוף שלו זכה לפגוש שבת, זה הרגע שהתקבע בו איזה איום מאוד עמוק. אגב, הדבר היפה בזה, זה שזה לא תלוי תודעה. אנחנו לכאורה הרבה פעמים מסבירים את שבת כתודעה, תודעה, אתה חושב, על וכו'. לא, עצם המציאות של שבת. מה קרה עם אדם? הוא היה בשבת בעולם, הוא מאיזושהי סיבה, אולי רפואית, ישן כל השבת. כל השבת הוא ישן. אני לא מדבר על אדם שהוא מחלל שבת, אדם שהוא במזיד איזה, אני מדבר על מציאות כזאת של אונס. אז השבת פועלת עליו את אותה נשמה יתרה. הוא לא שר שלום עליכם, והוא לא הלך לבית כנסת, ולא לא היה כלום. אבל הנשמה יתרה פועלת בו. כמו התינוק הזה. התינוק הזה זה לא קשור בו. פגש הגוף את השבת, קיבל את הנפש המהותית הזאת, החיוניות, את הנשמה היתרה הזאת, עכשיו יש לו כוח לעמוד בברית מילה. בסדר, לירן? טוב, אנחנו... אז מי שנולד בשבת בכלל יש לו זכויות, כי הוא הרוויח כאילו חצי שבת מפה או חצי שבת מפה. נכון, באמת כתובים דברים על אנשים שנולדים בשבת, שזה מדרגה גבוהה. וכתוב שיש צדיקים שנולדו בשבת ונפטרו בשבת, כאילו שילמו ימיהם, וזה בכלל ציוד כזאת מיוחדת מאוד. טוב, אנחנו ממשיכים. אדם כי יהיה ואור בשרו. ואומרו כי יהיה ואור בשרו, מודיע הכתוב, שאין תאומת צרעת באיש הישראלי, אלא באור בשרו ולא בפנים. ונפש ישראל בפוגעו בם לצד החטא אשר יחטא, ירשום מראה צרעת באור בשר, דווקא באורו, ולא בבשרו. ואין צריך לומר בפנימיותו. איך אנחנו תופסים את החטא? הרבה פעמים, אנחנו מגדירים את עצמנו עם החטא. אני רשע. אני רשע. אני חוטא. אני זה, אני זה. אור החיים, שים לב. מדובר פה על אדם, שנכון, כתוב בחז"ל, שעל 10 חטאים, נגעים באים, כלומר נגע צרעת הוא בא מ10 סיבות אפשריות, מ10 חטאים אפשריים, אבל הקלאסי המוכר המפורסם זה לשון הרע. טוב, לכאורה מה זה לשון הרע? זה הוא בעל לשון הרע, התחתן עם הלשון הרע, זה נהיה שלו, זה הבעלות שלו, זה המגדיר שלו. אומר אור החיים, גם אדם
שלכאורה הפך להיות מאוהב בלשון הרע, וזה נראה כאילו זה האישיות שלו, זה מה שהוא עושה כל הזמן, זה מה שדוחף אותו ומניע אותו, גם הוא החטא חיצוני לו. זה באור, זה אפילו לא בבשר, זה קל וחומר לא בנפש, זה חיצוני מאוד. אני לא יודע אם אתם זוכרים, למדנו בשנה שעברה שפת אמת שהסביר, שלמה זה באור. זה אומר שהאור, אחרי שהאדם אכל מעץ הדעת, כתוב ויעש השם לאדם ולאשתו קוטנות אור. האור הוא תוצאת החטא, והוא איזה מימד כזה, אור מלשון עיוור, עיוורון, אור. זה החלק החיצוני. האור הוא אותם את הפנים. נכון? פיזית, פיזית, בפיזיולוגיה שלנו האור אותם את הפנים. אבל, ואז הוא לא מאפשר, כן, בשפה של השפת אמת, הוא לא מאפשר לנשמה להעיר החוצה, להתגלות בצורה מאוד מאוד גלויה. סתם אדם, כמו שמשה רבנו ירד מהר סיני, לא היה אפשר להסתכל עליו כי קרן אור פניו. כל אחד מאיתנו, יש לנו נשמה כל כך גבוהה, אם היה אפשר להסתכל עלינו פנימה, היו מסתנברים, מתעלפים. אז הקדוש ברוך הוא אחרי החטא יצר מסך אור כזה. אבל אומר השפת אמת, באור יש נקבוביות. הנקבוביות האלה זה המפגש עם החוץ והפנים. הפנים יכול להאיר דרך הנקבוביות האלה, יש את זה. מה קורה בצרעת? בצרעת הנקבוביות נחסמות. האור מת, אל נתיק המת. האור שמת, ואז אין קשר פנים חוץ. מרצה לשפת אמת, הביטוי של הצרת זה שהפנים לא מצליח להעיר החוצה. אצל האור החיים, הביטוי של הצרת באור זה שהחוץ לא נכנס פנימה. הריקבון הזה הוא בחוץ ולא בפנים. ואלו ואלו משלימים אחד את השני, זה אותו דבר מפנים שונות. מילי פלאות, אנחנו זוכים לגלות פה דברים פלאים ממש. ממשיכים או מישהו מוסיף? רק לא הייתי בהתחלה, הזכירו את לדרמן? כן, כן, הזכרנו ואמרנו שאנחנו נשמע את אימא שלו, כן. ואמרנו את שמה, בהחלט. בסדר גמור, מצוין. הוא מראה הנגע עמוק מן האור. עניין זה יגיד סוד אומרו, אך בצלם יתהלך איש, והוא מראה הבשר החי. וכשישלוט בחינת הרע באדם ירשום בבשר אדם הסתלקות זוהרת החיוני. זה השפת אמת שאמרתי קודם. ולזה ייראה חסרון המראה ויהיה עמוק מהאור. ולזה דיבר הכתוב בדרך זה עמוק מן האור. מדהים. מה אמרנו קודם? שבצרת הנקבוביות מסתמות יש חסימה, ואז האור באלף לא מופיע חוצה אל האור בעין, לא מתגלה. אומר פה השפת אמת, כל המראה שלך כאדם, בוא נתחיל בפנים רגע, בסדר? אנחנו כשהמבע הפנים של האדם הוא נקרא בשפה העברית זיו הפנים. כמו שאומרים, זיו יקונים, שהיה זיו יקונים של יוסף, דומה לזיו יקונים של אביו. מה זה זיו? זיו, אנחנו יודעים, זה חודש אייר, הוא החודש שאנחנו עכשיו חוגגים את ראש החודש שלו, אז חודש טוב לא אמרנו. ומה זה אייר? אייר זה החודש שמחבר בין ניסן, שזה חודש הגאולה הגשמית, הגאולה הפיזית, היינו ממתת שערי תומה, אל סיוון, שהוא חודש הגאולה הנשמתית, קבלת התורה. בתווך יש יר שהוא מחבר בין שני החלקים הללו. ויר הוא נקרא זיו. אותו דבר קורה באדם. יש לאדם נשמה. נשמה, סיוון. יש לאדם גוף. גוף, ניסן. ויש לאדם זיו הפנים. זיו הפנים, הופעת הצד הנשמתי של סיוון בתוך הגוף של ניסן. וזה בעצם האייר.
זה הזיו שלו, זיו הפנים. הדבר הראשון שרואים אצל אדם שנפטר, זה שהוא מאבד את זיו הפנים. אגב, אצל חיות, הרבה יותר קשה לדעת אם הם חיות או מתות. הרבה יותר קשה לדעת. מפני שזיו הפנים שלהם מראש הוא מאוד מאוד דל, וממילא הפער הוא מאוד קטן. אצל בני אדם זה הרבה יותר ברור. ועבד זיו הפנים. אומר השפת אמת, זיו הפנים הזה בפנים הוא מאוד דרמטי, הוא מאוד חזק, זה אולטרה כזה. אבל כל החיוניות שבגוף, כל החיות שבאור, כל הדבר הזה, הכל עובר דרך הפנימיות החיה והבריאה של האדם. ברגע שהאדם הוא מנוגה, כי הוא בעל לשון הרע, כי הוא בעל דברים אחרים, לא משנה מה, מראה הוא עמוק מן האור. הצד הזה, ברוך הבא, הצד הזה של כולנו לומדים בשמחה להצלחת הרגילה של הבן שלנו שהתחילה הרגע, ברוך הבא, ברוך הבא. טוב, אז זה הביטוי, זאת החיות עוברת לכל חלקי הגוף, וכשיש צרה, כשיש חסימה, אז היא נחסמת בכל המימדים, אז אתה לא רואה את החיוניות גם באור. מישהו אמר לי שברפואה כאילו הוליסטית, טבעית וכו', יש דגש מאוד מאוד חזק על הקשר בין מחלות אור לבין ענייני פנים, ענייני נפש וכו'. זאת אומרת, הרבה פעמים הסממן יבוא באור, אפילו ברמת אור יבש, אור זה, פטרת באור, כל מיני דברים כאלה, הרבה פעמים זה סממן למערכת פנימית. ברפואה הרגילה, כן, זה ודאי ככה בעניינים פיזיים. זאת אומרת, הרבה פעמים סממן של אור, כן, דברים שאתה רואה על האור, הם מספרים לך סיפור, סיפור פנימי. הרב, אפילו הרפואה הרגילה בנושא הזה של אלרגיות ופריחה באור וזה, ויודעים שזה קשור ללחץ ונפשי וכל מיני כאלה. אוקיי, אז רק, הנה. זה לא רק הוליסטי, זה לא רק... אוקיי, אז תודה על התיקון. באמת פעם העברתי איזה שיעור ככה בימי הקורונה, ודיברתי, כנראה דיברתי עם הידיים, וזה מישהו אחר כך כתב לי, יש לך סימן ביד בזה, אתה צריך לבדוק את זה. דרך האור עשה לי אבחון, לא צריך ללכת לרופאים, אתה יכול להעביר שיעור, וזה נקרא תורה מגנה ומצלה. טוב, מישהו מוסיף או שאנחנו ממשיכים? רק לקשר את זה לתחילת השיעור, זה נכון שזה היה חידוש מדהים של האור החיים, שעל כל ה... פעמים של יחסי איש ואישה בתהרה, זה מוליד נפשות באיזשהו מקום טוב, אבל בעצם זה די ברור, כי כתוב שכשאדם לא עלינו חוטא בחטא שזל, הוצאת זרע לבטלה, אז זה כתוב בכל הספרים, זה אחד הדברים המפחידים בעניין, שהכוחות שהוא הוציא הולכים לסטרא אחרא, הולכים לשטן. זה ברא שדים, ככה הביטוי אפילו ההלכתי, מובא ככה. כן. מידה טובה, יותר מידת פורענות, פי 500. אז כפי שהרוע הולך, גם אם זה לא יצר משהו פיזי, מוחשי, אלא רק הוצאת זו לבטלה, יש בזה כוחות אדירים שיוצרים רוע בעולם, אז... כל שכן וכל שכן, זה נעשה בצורה טהורה וקדושה, זה ודאי יוצא דברים חיוביים בעולם. מדהים, מדהים. החזיר אותי לשם, מבחינת האת גם, שזה סממן שכל העסק תמה, אבל החיוניות זה סימן שכל הפנימיות טהורה וקדושה ומוציאה חיות לעולם. מדהים. הפנים, כן. זה בכלל מסביר את המקום, אני גם חוזר אחורה רגע, זה בכלל מסביר את הלכאורה, היה אפשר לומר, כן, שכל הצידוק הוא רק צידוק של
הבאת ילדים לעולם. אז מה קורה אם זוג הוא כבר אחרי שלב של יכולת להביא ילדים לעולם, מבחינת גיל, מבחינת כל דבר? הכל הכל בורא דברים, כל הקשר הזה בורא, זה פילי פלאות. טוב, אנחנו ממשיכים. אם אפשר רק לרדת טיפה בדף. לסוף. שזה, כן, הרב לא שלח עוד משהו. באמת? איך זה יכול להיות? כן, רק דף אחד, רק עמוד אחד. אוי ואווי. אוי. שלח, אוי, היה לי עוד עמוד שלם. טוב, אז אני אשתף אתכם בעל פה. נשתף בעל פה. כי זה, עשיתי גם תזריע, גם מצורע. זה תזריע. לא משנה. נשתף בעל פה. אז אני אשתף אתכם מתוך דבר, אתמול הייתה לי הזכות להעביר שיעור משותף במרכז מורשת בגין עם הרב חיים נבון. אז נושא השיעור היה, האם צרעת זה דבר ממשי או שזה דבר סימבולי? מה הכוונה? כשאנחנו אומרים שהאדם יש לו טומאה, יש דבר כזה? זה משהו חי? זה משהו מוחשי? זה משהו אמיתי? או שכשאנחנו אומרים דבר כזה, זה הכוונה, זה רעיון ערכי, זה רעיון ברמת מהות וכו'. אז האמת שהדבר הזה כולו יש בו מחלוקת שמתחילה כבר מימי הראשונים. הרמב״ם, באופן צפוי הייתי אומר, הרמב״ם אומר, זה לא שבאמת מת הוא מתמה. ואגב, דברי רבן גמליאל, לא המת מתמה ולא המים מתארים, כן? כלומר, זה לא באמת במציאות שמת מתמה, שמים מתארים, שזה וזה, אלא חוקה חקקתי, אלא אומר הרמב״ם, יש לזה כל מיני סיבות שהן ערכיות, בין השאר אומר הרמב״ם, כדי שאנשים לא יגיעו למקדש ברמה יומיומית וליבם יגס בדבר הזה, כל מיני סיבות. אבל זה לא שבמציאות יש באמת איזו התרחשות טמאה. לעומת זאת הרמב"ן מדבר כמעט, לא כמעט, 180 מעלות לצד השני, והוא אומר, ודאי יש ממשות, ודאי יש דבר כזה שנקרא טומאה, שהוא חי ופועל בתוך המציאות, והוא קשור ברוחות רעות ושדים וכל מיני דברים ששייכים לעולם הרוחני, למלאכי חבלה ועוד ועוד. בכלל אפשר לומר שזה נחלק, כמעט כל מי שנוגע בקבלה, בעניין של סתרי תורה, מדבר כמו הרמב"ן. כלומר, ודאי יש ממשות כזאת של דבר שנקרא טומאת. יש ממשות, כן? זה לא איזה משהו רק ערכי או סימבולי או רעיוני. עכשיו, לכאורה, פרשת המצורע עצמה, היא נותנת הוכחה לכאן ולכאן. מצד אחד, הנה אנחנו רואים בפעם הראשונה שיש טומאה במציאות. הנה אתה רואה, יש פה סימנים, רואים את זה. זה לא, שאר הטומאות, אדם מת. אדם מת, אני רואה רק שהאדם הזה לא חי. לא רואה טומאה. אי אפשר לראות טומאה. מה מגדיר את זה טומאה? התורה הגדירה את זה טומאה. אז פה אפשר להגיד, זה סימבולי. אבל במקרה שלנו, יש פה משהו שניכר באור הבשר, בבגדים, בקירות, שאין לו שום, שום, שום מקור רפואי, אין לו שום הסבר רפואי ואין לו שום תקנה רפואית, והוא כל כולו סממן של משהו. אז יש התרחשות במציאות. לכאורה זה ממש הולך כשיטת הרמב"ן. צד שני של המטבע. הרב חיים נבון אתמול אמר, לכאורה יש הוכחה מאוד חזקה בעד הצד של הרמב״ם וכו'. למה? כי אנחנו רואים, יש הלכות בעולם המצורע. מה קורה עם מצורע? הוא חתן. זה נופל לו בשבעת ימי המשתה. אז אנחנו אומרים, טוב,
נסיים את החגיגה, כלומר, יחגיגו את שבת ימי המשתה, אחר כך ילך לכהן, יגדיר שהוא טמא. מה קורה אם יש בית שיש בו צרה? עכשיו, אם אתה תגדיר את הבית כבית מצורע, כל מה שבפנים, הכל נהרס. אז מוציאים הכל החוצה, ורק אחר כך מביאים אבחון. צר זה, זה באמת מזכיר את איך שהרבה אנשים התנהלו בענייני הקורונה. או גם עד היום, זה בצורה מסוימת, שנגיד יש לך עכשיו איזה שבת, מגיעים אורחים, שבת כזאת, אני זוכר השבת שבע ברכות של אחד מילדינו. אז לפני שבת, מישהו מהאנשים המאוד מרכזיים בשבת הרגיש מאוד לא טוב. אז מישהו אמר לו, תבדוק קורונה. הוא אמר, אני אבדוק במוצאי שבת. למה? זה יהרוס את השבת. עכשיו, אם קורונה זאת מציאות, אז זה לא משנה מתי בדקת, אתה עם קורונה, אתה יכול להדביק. אם קורונה זה וראה כהן וטימא את הבית, זה כאילו המקל בדיקה, אם זה, אז רק סימבולי, זה רק סימבולי, זה לא באמת, אז אפשר להגדיר את זה מוצאי שבת. אז אם אנחנו לוקחים את החפצים מהבית ומוציאים אותם החוצה, ורק אחר כך מביאים את הכהן, ואז הוא אומר זה טמא, ואנחנו אומרים טוב, אבל אין כלים בבית כשאומר טמא, סימן שזה הכל סימבולי, לכאורה. האור החיים, שלא ברור לי איך הוא לא הגיע לידיכם, אבל האור החיים, בוא נראה, אולי הוא אצלי, אולי אני אקריא אותו. טוב, ייקח לי פה עכשיו שעות לחפש. אז הוא, האור החיים אומר כך. קודם כל, האור החיים, כמו שכבר חווינו, האור החיים הוא מקובל. אף שהוא לא אף, בנוסף לזה, אבל כל הזמן מסביר את הדברים גם בהיבט ההלכתי כל הזמן, אבל המבט שלו הוא מבט של מקובל. אני מזכיר למשל דוגמה, אם אתם זוכרים, למדנו מהאור החיים, שיש הרבה אנשים שכשנפטר להם איזה קרוב משפחה או מישהו, אז הדבר הראשון שהם עושים זה לחבק אותו ולנשק אותו. האור החיים אומר, זה סכנת נפשות. אתה מנשק אדם שהוא נפטר, הוא כולו מלא רוח תומה וכל מיני דברים ממשיים, וזה נדבק בך. אתה לא יכול לנשק, אתה לא יכול לחבק. כי זה האור החיים, אצלו התפיסה כדרכו כמקובל, שהצרת היא דבר ממשי. אז האור החיים שואל, רגע, אז אם ככה, מה זה כל הקטע של האבחון של הכהן שצריך להגיד? אומר האור החיים משהו ברוח הזאת. כשאנחנו מדברים על ממשות בעולם הרוחני, אנחנו לא יכולים לתרגם אותה כמו ממשות בעולם הפיזי. ממשות בעולם הפיזי, אם זה נמצא, זה נמצא, אם זה לא נמצא, זה לא נמצא. ממשות בעולם הרוחני נובעת גם מכל מיני התייחסויות רוחניות. למשל, אנחנו אומרים, אדם ענה אמן נברא מלאך. אדם חטא נברא מלאך חבלה. זאת אומרת, יש השפעה לבני אדם על המציאות הרוחנית. מה זה אומר? זה אומר שצרת היא מציאות רוחנית שעובדת בשני שלבים. שלב ראשון, התממשה זירה אפשרית לקיום הרוחני של הצרת. שלב שני, כשפיו של הכהן מחריב, זה צרת, המציאות הרוחנית הזאת התבססה, התייצבה, הפכה להיות יושבת בתוך הדבר הזה. לאבדיל, לאבדיל אפס הבדלות, לא יודע למה נזכרתי, אבל עכשיו אני כבר צריך להגיד את זה. לאבדיל, בדרך לאותו לימוד אתמול, יצא לשמוע רעיון עם קצינת נפגעים, לא קצינת נפגעים, אני לא יודע את השם המדויק, אבל זו שבתפקידה מאוד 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 קשה לבשר את הבשורה המרה למשפחות שכולות, ראינו אותה לקראת יום הזיכרון. שאלה אותה המראיינת, היא אמרה לה, היום זה בטח אחרת, זה כי פעם אתם מביאים את הבשורה, היום המון אנשים בגלל כל האינטרנט וכל הדברים, פתאום נחשפו לזה עוד קודם, שמעו קודם, כאילו, היא אמרה, הכל נכון. הרבה פעמים אנחנו מגיעים למשפחות שכבר שמעו ושמועות וראו וזה. אבל כשאנחנו אומרים להם,
זה הרגע שמבחינתם הוא החותם והופך אותם באמת לשקולים. לא משנה מה הם שמו קודם. זה יוצר את זה. להבדיל להם שפפי ההבדלות ושלא נדע, ובעולם הצרת יש כאילו הכנה. אבל הרגע שהכהן אומר, רוח ממללה, הפה שיוצא הרוח שיוצאת מהפה שלו, מלבישה את הדבר על המציאות. עכשיו רק אני אשלים עם שאלה ותשובת השפת אמת ותשובת האור החיים. שאלה, זה שהכהן, שהוא בדרך כלל איש החסד, זה שהכהן הוא שותף בתהרה של המצורע, זה קלאסי. כי היה פה בן אדם שהמצב לא טוב, רוחנית, הוא יצא מחוץ למחנה, ועכשיו הוא רוצה לחזור, הוא רוצה לתקן, הוא מקבל ממנו את הארז שמבטא את הגאווה, את שני התולעת והאזוב שמבטאים את הענווה, וזה מעולה, זה קלאסי כהן. אבל מה קרה שהכהן הוא זה שמבסס אצלו את הטומאה, הוא זה שאומר לו, אתה טמא, אתה צריך לצאת, יסגרו הכהן. מה קרה שכהן שהוא איש החסד עושה את הדבר הרע? אז יש שפת אמת ויש אור החיים, ששניהם קשורים זה בזה. השפת אמת אומר שמצורע בחוויה האנושית זה קטסטרופה, כי פתאום האדם הזה נחשף לעין כל מי הוא ומה הוא, ועכשיו הוא עובר איזה שיימין כזה, והוא משפל, והוא יוצא, ו... אבל באמת, מצורע זה מוציא רע. זאת מתנה שהוא קיבל, קשוחה, אבל מתנה. שעכשיו יש לו הזדמנות להוציא את הרע מתוכו, לנקז את כל המוגלה החוצה ולצאת לחירות. במובן הזה הכהן עושה איתו חסד עצום, כמו שרופא מאבחן למישהו איזה מחלה. אז החוויה היא שזה דין, זה דין. אבל האמת שהרגע הזה הוא רגע עם אופציית חסד, כי בזכות זה אפשר גם לטפל, אם לא מאבחן זה היה יום ונורא. אולי בגלל זה רופאים הולכים עם חלוקים לבנים. אז זה רגע כזה שהוא קשוח, אבל הוא הזדמנות, הוא חסד, זה השפת אמת. האור החיים אומר שהרגע הזה שהכהן אומר שזה טמא, זה כמו שבערב שבת עם שני מלאכים מלווים את האדם הביתה, ויש בבית בוקה ומבולקה, כן, שולחן מבולגן, כל השאר, כל הדברים הסממנים של המריבה והקטטה. אז כתוב שמלאך טוב עונה בעל כורחו אמן. כלומר, גם המלאך הטוב נאלץ ברגע הזה להיכנע אל המציאות הזאת, כי המציאות הזאת כאילו חסמה גם את כל הטוב. אז אור החיים אומר, הכהן, שהוא איש החסד, שהוא המלאך הטוב, רואה את מה שיש פה והוא נאלץ להגדיר את ההגדרה, זה תמיד. יש פה בעיה, יש פה בעיה. אבל שוב הדברים קשורים. בזכות זה אפשר עכשיו לתקן. ויש לו תהליך שהוא אומר שזה טהור גם, לא? כן, אמרתי שהחלק שהוא מטהר זה קלאסי לכהן. זה מעולה. את אומרת בהקשר של יצירת הטומאה וסילוק הטומאה. צודקת. כן, אם לזה התקרן צודקת. מישהו רוצה להוסיף? טוב, אז תודה רבה. למדנו לעילוי נשמת.